עמותת כמוך מבקשת את סיועכם. לא להסתכל לצדדים, אליך אני פונה. ראשית, חשבון נפש קטן שראוי שיאמר דווקא בימים אלה מלאי משמעות לעם היהודי. כמוך בקפה דה מרקר הייתה אמורה להיות במקור זרוע שיווקית פרסומית ובמה לדובר, שלט מכוון. רמקול, אמצעי פרסומי של עמותת כמוך, שאתר הבית שלה כמוך.org משמש גם לכל אלה. בפועל כמוך בקפה מרד בכל שליטה ופרץ את הגבולות ונסק לגבעים של יצירתיות, רוחניות, פילוסופיה, התערות בכל הסובבים, והם רבים ומגוונים. ודבק בדבר העיקרי, בחברי הקהילה. נהדר, אמנם זהה לכמוך באתר, שם בלי חברים לא ניתן לעשות דבר. אך היום שוב החזרתי הרסן. אל דאגה, לא נרד מהגובה, אבל נאסוף כוחות ונרגזם למטרה החשובה מכולן, להביא את החברים לביקור בזק לבית ההורים, עמותת כמוך. שם נרשמים בפחות מחצי דקה עם המילה מצטרף, מצטרפת, ושולחים אותה באהבה, בקרונית, ובכך המייל, ובכך התחלנו. אלו שעשו זאת יכולים לעלות שלב, לצרף אחרים בכל אמצעי שתבחרו לנכון. רוצים רעיונות? דיבור בדואר אלקטרוני למכרים, לקוחות ואחרים, הצבת קישור לאתר כמוך.org, באתר אינטרנט פרטי או עסקי, בטקסט גם אנחנו חברים בעמותת כמוך. ומה איתך? על יד לוגו, על יד בנר. צירוף מידע אודות העמותה בכל פרסום המבוצע למטרות אחרות, שיחות, דיונים, הרצאות, והכל מושתת על המידע המפורט באתר העמותה. אז קדימה לעשייה, המלאכה מרובה, כולנו יחדיו נבצע עלייה קלה. תודה, דוד אברמוב.